אחי, אתה אי אפשר להביא את המכונים כאילו, סטארט פאקים ארמה טייפון? אייטס יאללה, יאללה, בראש תודה שלוש פליקים שמאלה אפילו עוד אחד את אחת האנטנה? ברמת הבעין, סי עולם כאילו. התפוצץ גלגל, אבל לפי ה... בום. אחי, מהירות
האיזה איכות, אבל אתה יודע מה? 224. הוא אומר לו, בוא נקשור את האיזה, היא רצה מהר. 215. נקשור את האיזה והיא תרוץ אחריך. ראית איזה 224 עשה? לא, מה? אתה 18? אתה 18? עשית לי על ה-FPV של האחים של האוטו הזה. די, יפה, תצלם את זה, תקח... אימא! קיצור, 157 מייל! I told you! World record! I told you! Yeah! It looked like it! New PB! It looked like it, yeah? Yeah? אתה 52, אתה מתרגש או שאתה עייף מהליכה? I told you though! אני גם וגם, אחי, אף אחד לא חשב לבוא עם רכב? אחי, I told you! I told you, world record! It looked like it! It was the fastest I've ever seen a Typhon in my life! Crazy, yeah! אושקי אומר לה, תורא, היא עובדת למות, אבל לא, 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 הי